קרובי משפחתה של חברת הקונגרס האמריקנית רשידה טליב בכפר בית אור אל פוקה הופתעו מהסערה שפרצה כשביקשה לבקר בישראל והתאכזבו מההחלטה למנוע את כניסתה. אנחנו נكون غير مبسوطين وغير راضيين عن الموضوع احنا بنستنى فيها يعني بفارغ الصبر وحابين انها تيجي ونشوفها وخليها تيجي تشوف بلدها وتشوف عائلتها. טליב, שנולדה בארצות הברית להורים פלסטינים, נבחרה בדצמבר האחרון לקונגרס האמריקני. היא תכננה להגיע לארץ מחורתיים עם חברה נוספת בקונגרס, אילהן עומר, ולהיפגש עם גורמים פלסטיניים, אך ביממה האחרונה עלתה האפשרות שהן לא יוכלו להיכנס בעקבות תמיכתן בחרם על ישראל. I stand before you, the daughter of Palestinian immigrants, parents who experience being stripped of their human rights, the right to freedom of travel, equal treatment. So I can't stand by and watch this attack on our freedom of speech and the right to boycott the racist policies of the government and the state of Israel. גם הנשיא טראמפ הבהיר כי הוא מצפה שראש הממשלה יאסור את כניסתן. ישראל תראה חלשה מאוד אם תתיר לחברות הקונגרס עומר וטליב לבקר בה. הן שונאות את ישראל ואת כל העם היהודי, הן בושה. כמה שעות אחר כך התקבלה ההחלטה למנוע את כניסתן לארץ. כדמוקרטיה תוססת, פתוחה, אנחנו מקבלים את כל המבקרים ואת כל הביקורת. ואנחנו עושים זאת גם בקבלת כל הרפובליקנים והדמוקרטים לאורך השנים, כולל בשבוע האחרון, בזרועות פתוחות. יש דבר אחד שאנחנו לא מוכנים לעשות על פי חוק. איננו מוכנים לקבל לתוך ישראל אנשים שקוראים להחרמתה של מדינת ישראל, בעצם פועלים לדלגיטימציה של מדינת היהודים. במשפחתה של טליב מסבירים כי אינה נלחמת בישראל, אלא להפך. רשידה מה חקת על מואג'הה, מה חקת על אישי זי היק, ולא אישי. רשידה בתחקי בכל עדאלה ובכל אי ואחד בחקי פיה. بتحكي بعداله قضيه الفلسطينيين انه بدنا احنا بدنا شعب نعيش بسلام بكفار شبو نولدا ايما وفو جار مشبختها مرخبه طليب نخشبت مكور غاوه اول يعني عضو كونغرس امريكا بتكون عربيه فلسطينيه مسلمه هذا شعور فخر لا شك لجميع اهل القريه يعني بالاخر بيت عور الفوكه هم اهل رشيده ومعركه البوليتيت نخلقوا لشنايم بقوه الاخلطه لاسوره كنيستان של الشتايم هنخشبت لسمان كيصوني של المفلغه الديمقراطيه ثانك يو مادام سبيكر המדיניות המשותפת של נתניהו ושל טראמפ שמנסה לעשות דיליגיטימציה לנציגי מיעוט בשתי המדינות וגם כן למתנגדי כיבוש לא תעבוד. אתה היית מזמין אליך הביתה לארוחת ערב או לקפה מישהו שרוצה לבוא ולפגוע בך, שאומר לבוא ולהחרים אותך? בינתיים במשפחת טלים מקווים שלמרות הכל היא תוכל יום אחד להגיע ולבקר בכפר.